אבל אומרים בת אונסת, טל. אומרים בת אונסת שהיא פשוט זורקת אותך, קושרת אותך וגומרת לך איזה, לא יודע, 5 פעמים באיזה 10 דקות. אני יודע, יש לי מזה טראומה. בפחד, כן, מכיתה בית שעה. איזה שימייל. אתה שדניו אמר שהוא... לא, הוא עושה משחקי תפקידים עם שקד. מה הוא זיין? אמרת שאתה זיין טרנסג'נדריד. מה? בסדר, דני, קורא. רק אם לא יהיה הזיין בקורס, אז כן. מה? כן. רגע, מה? זה לא המשפט הזה עוד פעם? אם זה בחורה, אם זה בחורה שהפכה לבן, אז... מה אכפת לי? זה עדיין בחורה ועדיין יש לה תחת יפה כזה וציצי ענק. כן, ובולבול פשוט. אני פשוט ארגע... אין להם בולבול, אתה דפוק? טרנסג'נדרי. זה בדיוק, זה טרנסג'נדרי, זה לא איזה טרנסוויסטית יבאנו. כאילו, יש בן אדם, יש בן אדם שיש לו זין והוא נראה כמו בת. ויש בת שהיא נראית כמו בן ואין לה זין. אז אני פשוט יעיף ממנה את הבגדים ואיתך אותה נח. אתה גם אומר לה שאין לה שדיים ואלה, אתה יודע, כל הדברים... למה שלא יהיה לה? בחור מיוחד. היא בת, אבל היא רוצה להיות כמו בן, אבל היא עושה את זה רק בבגדים ובאיזה, לא יודע, שער. לא... שער. הלו. היא לא עכשיו תכניס לעצמה זין בקורס ויהיה לה זין. זה לא עובד ככה. מקסימום אני אוציא אותו, נח. אוקיי! שמור אותו לדפוק את רופי. אבל אתה גונח עוד אחרי זה. אני לא שם, כדרסי, מניס, סוגה. עכשיו אני שם אחרי שהעלינו את הנושא הזה. בול. יש את הקלטה של זה. אני לא מבין איזה יוטיוב כזה טוב. אחי, לא, זה לא טוב. אתה כרגע הודית בכמה דברים שלא הייתי מודה בהם.